שלום לכולם, אני כאן כדי לדבר על רוח, נפש וגוף, מה הקשר ביניהם, ובעיקר לנסות להסביר איך זה עובד. שמי ורדה בן טל, אני מורה ליוגה. חיברתי ספר שנקרא האנטומיה של הנשמה בגוף, שהוא מעין תנ"ך של יוגה תרפיה. לכן אני כאן. ההרצאה הנוכחית מתבססת על תכנים מהפילוסופיה המסורתית של היוגה, ועל ידע שאספתי במהלך עבודתי. כל זה יתכנס בסוף מתיאוריה לדוגמאות. כשאנחנו מנסים להבין את מערכת היחסים בין הגוף, הנפש והרוח, טוב נעשה אם נשאל קודם מי ומה אנחנו, איך נוצרנו. התשובה המיידית תהיה אבא, אמא, זרע, ביצית, הריון, לידה, גדילה, התפתחות, 8 מילים שאומרות הכל לכאורה. כיוגים וכמטפלים ביוגה, גם אם הפעילות שלנו ממוקדת בגוף, כל אחד מאיתנו מכיר בכך שהעבודה שאנחנו עושים קשורה לממד אחר, לידע אחר. ידע שמקובל להתייחס אליו כאנרגטי, פרני, טרנסצנדנטי, אזוטרי. הפילוסופיה היוגית של השמקיה, לדוגמה, מתארת את התהוות הקיום בכלל ובני האדם בפרט, ממצב הוויה של תודעה טהורה או עצמי טרנסצנדנטי, הקרוי פורושה. פורושה משליך את תדריו היוליים אל עבר היווצרות כטבע, כפרקריטי. תהליך זה מתרחש במדרג של 24 שלבים הקרויים תת-תות. כחלק מהתהליך הזה, פרקריטי מקודד את כלי ההכרה המוכרים לנו מהיוגה, הבודי, האמקרה ומאנס, וגם את האינדריאס, שבתורה מקודדים את חושי התפיסה וחושי הפעולה, וגם את יסודות החומר, אתר, אוויר, אש, מים ואדמה. פורושה כעצמי טרנסצנדנטי הוא מושג מקביל למושג נשמה. בתור שכזה הוא נדחס ומצטמצם לכדי קידוד שעל פיו נוצר אדם אינדיבידואלי בחומר. הקידוד הזה נקרא DNA נשמתי. אני רוצה להדגיש שמה שנמצא שם במרחב היקומי-קיומי הזה איננו אמורפי. יש לו מבנה, יש לו כיוון, יש לו מטרה, והמטרה היא אנחנו, הקיום האנושי. עכשיו אני אשאל שוב, איך באנו לעולם, או מנקודת מבט אחרת, מה עושה נשמה כשהיא מבקשת להתגלם בחומר? היא מהדהדת עם נשמות של אבות ואימהות פוטנציאליים, כהליך ברור של התאמה אנרגטית, ונוצרים ביניהם הסכמים לגבי איוש 3 התפקידים, אב, אם וילד. עכשיו נחזור לשאלה איך באנו לעולם, ונענה עליה אבל אחרת. אבא, אמא, זרע, ביצית, בהסכם. כלומר, המפגש בין זרע לביצית יכול ליצור הפריה אך ורק אם יש הסכם נשמתי קוסמי חתום בין 3 הנשמות. כך DNA נשמתי מתורגם ל-DNA פיזיולוגי, כלומר עובר. זה גם אומר שנשמתנו בחרה לעצמה תכונות כמו מגדר, צבע עור, מבנה גוף, נטייה למחלות, מומים, רמת אינטליגנציה, רגישות החושים, חוזקות וחולשות באופי, כישרונות ועוד המון דברים אחרים. אני מספרת לכם את כל זה כי אם נבין מאין באים החיים ולאן הם הולכים ולמה. יש לנו בסיס רחב יותר להבין לא רק את עצמנו, אלא את האדם החולה ואת המחלה שהוא נושא. אז בואו נראה איזשהו מתווה של חיים שנראה לי משמעותי. קודם כל, להבין שאנחנו נשמות שעושות מסע בחומר ולא בני אדם במסע רוחני. שנית, שהקידוד של הנשמה מלבד התכונות שמניתי, כולל דחף פנימי להתממש בגוף, וזאת על מנת להתפתח. אף אחד לא זרק את הנשמה שלנו לעולם הקשה הזה. הנשמה יודעת שהחיים בחומר קשים, והיא בוחרת בכך.
ועוד דבר. החיכוך והמהמורות והקשיים והסתירות הפנימיות והמחלות והמלחמות, האגו, הפחדים, כל מה שנחשב לגורמים מעכבי התפתחות, הם דווקא אלה שמאפשרים לנשמה להתפתח. הם תוכנית הלימודים שלה, הם מגרש האימונים שלה. הם לא שיבוש של החיים, הם החיים. בחומר אנחנו לא חייבים וגם לא יכולים לחיות בדיוק את הקידוד הנשמתי שלנו. אנחנו בוחרים את דרכנו לפי הבנתנו וזהו. אבל הפערים או אי ההלימה, הייתי אומרת, בין הקידוד של הנשמה לבין מה שמתהווה בחיים שלנו בחומר, הוא הבסיס למחלות. זה לא יכול להיות אחרת, לא ימצאו פטנט יותר טוב. עד כאן עסקנו בבניית הפרספקטיבה, מעין זום אין מהקוסמוס אל הקיום הפיזי שלנו. עכשיו אפשר לגשת לדוגמאות. אני מתחילה בברכיים. נתכנס על קידוד חושי הפעולה שנקרא ניידות, שזה גם התקדמות. בגוף הפיזי התדר ניידות מתממש ברגליים וההתקדמות בברכיים. תסתכלו על ברך, איך היא בנויה. יש לה הגבלה אנטומית ברורה, היא יכולה להתכופף רק קדימה. לא אחורה, לא הצידה, לא ברוטציה, קדימה. בכך הברכיים הן מימוש פיזי של התדר קדימה. לתדר קדימה אבל יש גם משמעות פנימית. מה זה משמעות פנימית בקדימה? למשל זרימת הרגש, זרימת המחשבות, תנועת החיים על פני הזמן, תהליכי שינוי וכמובן תהליכי התפתחות וריפוי. אז למה נוכל לצפות אם אנחנו עקשנים ודורכים במקום ונעולים ומקובעים על תפיסות? אפשר שיווצר אצלנו שיבוש בתדרים של התקדמות וניידות. ומכאן יכולים להיווצר גם כאבים ושיבושים בתפקוד של הברכיים. מה נעשה? נטפל בברכיים בכל דרך שאנחנו יודעים ושעובדת. אבל אנחנו צריכים להבין שהנשמה שלנו מבקשת לרפא תבניות של קיבעון ועקשנות שהן בנפש. בואו איתי לבלוטת התריס. ליקויי התפקוד של בלוטת התריס הם יתר וחסר. לכן בניחוש מושכל נוכל לשער שתפקודה התקין של בלוטת התריס נקשר לתדר האיזון. ברמת הנפש, יתר פעילות נקשרת למימוש של האדם את עצמו על ידי פעלתנות, תזזיתיות, אולי אימפולסיביות. תת פעילות נקשרת למרמור, לאגמומיות, לתחושה שהחיים לא מספקים את הסחורה. אלו תגובות נפשיות מקוטבות. הנושא של כיתוב אינו זר לנו, בוודאי לא בתקופה הנוכחית, אבל זה יותר עמוק. יש לנו כלי אחד שנקרא שכל ואחד שנקרא תבונה, וזה לא אותו דבר. השכל בא לשרת את הקיום הארצי שלנו, והוא זה שמבין את העולם באמצעות ההפכים. כך הוא בנוי. הוא לא מאפשר לנו להבין את האור ללא החושך, וגם לא את התקווה ללא הייאוש. התבונה היא כלי נשמתי. התבונה יודעת שיש שמחה ויש עצב, ושיש ביניהם גווני ביניים, ושלכל גוון ביניים יש משמעות ונוכחות. כך שבאמצעות התבונה אנחנו יכולים ללמוד את האיזון. תשמעו משפט. איך זה עובד? הנשמה מנכיחה את התדר המאזן בגוף, בנפש ובתודעה. זה התפקיד שלה. שיבוש בתפקוד פיזיולוגי של בלוטת התריס הוא הזמנה להתבוננות בתפיסות או במצבים שמוציאים אותנו מאיזון או שלא מאפשרים לנו לחזור לאיזון. עכשיו הלב. זה האיבר האחרון שאנחנו ניגע בו היום. ההגדרה הפיזיולוגית של הלב היא משאבת דם. ההגדרה האנרגטית שלו היא מיכל הרגשות.
פעילות רגשית תקינה של הלב אומרת שאנחנו מכילים את עצמנו ומקבלים את עצמנו ללא תנאי, מסכימים עם מי שאנחנו ללא עוררין, וסולחים לעצמנו ללא תנאי. ללא תנאי כי אנחנו פיסת פורושה עלי אדמות. לעומת זאת, הכלה, קבלה וסליחה ביחס לאנשים אחרים, ככל שהן חשובות, הן בדרגה משנית של מחויבות. כשאמרתי את זה, אני פונה לדבר על פגיעות פיזיות בלב. הן מתחילות להיווצר במצבים שהלב מתקשה להכיל, מצבים כמו אכזבה, עלבון, כישלון. מעבר לרמה מסוימת של קושי, הלב האנרגטי מציב לעצמו שומרים אנרגטיים, שהם מבנים אנרגטיים ששומרים עבורו על מסגרת ופרופורציה כדי למנוע הצפה. אבל גם קורה שהשומרים האלה חורגים בעצמם מפרופורציה ואוטמים את שערי הלב. כך אנשים נעשים אטומים רגשית, גם לעצמם וגם לזולתם. יש 3 מקומות בלב שבהם יכולים השומרים האנרגטיים האלה להתמקם. אחד זה העורקים הכליליים, שני זה המסתמים, ושלישי זה אבי העורקים. זה בדרך כלל קורה מוקדם בחיים ואנחנו לא יודעים שזה שם. אבל אנחנו כן נושאים בתוכנו פגיעות רגשיות שהן מבקשות ריפוי והן בהחלט מוחשיות. אם לא הצלחנו לטפל בפגיעות האלה במהלך חיינו, אפשרי שבהדרגה ובגיל מבוגר יותר הן מתמצקות לכדי פגיעות פיזיות. אז אם השומר האנרגטי של הלב יתמקם אצלנו בעורקים הכליליים, עם הזמן חומרים המצויים בדם יתמצקו על דופנות העורקים ויחסמו את זרימת הדם חלקית או לחלוטין. הסכנה היא כאן אוטם שריר הלב. אם זה מה שקרה לנו, אומר הדבר שאנחנו מגינים על עצמנו מפני שיפוט וביקורת, גם מתוך עצמנו וגם מבחוץ. כלומר, אנחנו דורשים מעצמנו להיות מושלמים מעבר לכל שיפוט וביקורת. אם השומר יתמקם במסתמים, הפגיעה הפיזית כרוכה בזליגה של דם והיחלשות של הלב ושל הגוף. בהיבט הרגשי הדבר מעיד על זליגה שלנו לעבר זולתנו. מה זה אומר? כשאנחנו באופן כרוני ומובנה מוותרים על הרצונות שלנו לטובת רצונותיהם של אנשים אחרים, אנחנו זולגים לתוכם. לחליפין, אם אנחנו כוחניים ושתלטניים, אנחנו זולגים אל מושאי השליטה שלנו. נשאבים לתוכם. כשהשומר יתמקם באבי העורקים, הדבר מעיד על חמדנות רגשית או פיזיולוגית. חמדנות, תקשיבו, היא פריצה של אדם את גבולות עצמו. אדם שהגיע להתרחבות של אבי העורקים, שמוגדרת גם כמפרצת באבי העורקים, כנראה אינו יודע מהו סוב הרגשי. זה מה שעליו ללמוד. זוכרים? ציינתי קודם שהגורמים המעכבים הם תוכנית הלימודים ומגרש האימונים, על זה דיברתי. הצגתי פה ממש בתמצות ידע ספציפי על 3 איברים. לא הסברתי איך המעי הדק נקשר להבחנה בין עיקר לטפל, איך המרפקים מהווים חיבור בין המודע לתת מודע, ואיך הטחול אחראי לניטרליות. החומר הזה קיים וניתן לעיין בו. ועוד משהו לסיכום. תפתחו את הלב שלכם אל עצמכם. אל תתרעמו על עצמכם שחליתם. מחלה איננה כישלון ואיננה עונש, מחלה היא הזדמנות. מחלה בגופו של אדם היא מורת הדרך שלו אל עצמו. תודה רבה לכם.